כן. יש לנו מחר פגישה עם האבא, באיזה שעה אתה פנוי? באיזה שעה אתה פנוי? מתי שאתה נוח לך, אחי. אני פשוט צריך בבוקר לנסוע כמה סידורים לקחת כסף, אני חוזר לירושלים. אני בתל אביב, אני בתל אביב. מתי אתה מגיע לירושלים? אני מגיע רק ביום ראשון או שני לירושלים. אז אתה יכול לפגוש אותו איוון בלעדיי? כן. יאללה, סגור. הוא יבוא לתל אביב? הוא יבוא אליך, כן, תפגוש אותו. מחר? באיזה שעה? מתי נוח לך שאני אתקן אותו? בבוקר. איזה שעה? עשר. יאללה. מאיפה הוא בא? מהצפון. מאיפה? אני חושב מחיפה, אני צריך לשאול אותו. למה שהוא לא מתכתב איתי, ולמה שהוא לא מכין כבר מסמך משותף? אם אתה מאשר שאני אעביר לו את המספר שלך, אני אמסור את המספר. מה ענייניו? דיני משפחה, ניכור הורי, במשך 12 שנה, והאישה קצה אותו בעסק. בסדר. טוב, אז בסדר. אני שולח את הטלפון שלך. רק שתוכל בבקשה להגיד לו איך אני עובד. אני רוצה שהוא יהיה מוכן לייצג את עצמו. אני סיפרתי לו. מי שלא מוכן לייצג, אלא אם כן הוא לא יודע, אם הוא לא מוכן לעמוד מול המערכת, זה בעיה. צריכים להתמודד מול המערכת, שהמערכת יבין שמדובר על בן אדם, ומדובר שהם מרסקים אנשים, המערכת מרסקת בני אדם. והוא צריך לא דרך אמצעות עורך דין שמתייך את המציאות האנושי, אלא שהוא בעצמו, בבשרו, הוא בעצמו לא על ידי שליח. הוא חייב לעשות את זה, זה על בשרו. סבבה אחי, טוב, אני מעדכן אותו, שולח את המספר. אז רק שהוא יתכתב okay. איתי בוואטסאפ, והוא, okay. כן, ושהוא ישתף פעולה עם הבקשות שלי. ככה אני בוחן את התיאום שלנו, בסדר? שהוא אין בעיה. בסדר? טוב, ומתי אנחנו מעלים לוועדת הכנסת? אז גם, אם אני מציע שניפגש ביום ראשון או שני. בירושלים? בירושלים, אפשר יום ראשון בערב בירושלים, ונוכל להתכונן להגיע ביום שני עם כמה אבות, אבל צריכים לנסח, זאת אומרת, משפטים, מה רוצים, זאת אומרת, פרמטרים לאבא. צריכים לא רק להתלונן ולהשתלח, לנסח, חשוב לנסח. חשוב לראות את הילד שלו, אתה מבין? בסדר, אז בסדר, אז בסדר, אז זה, בשביל זה צריך לכתוב מכתב, שהוא צריך לבקש את זה, צריך שהרצונות שלו יתרגמו למילים. הוא צריך להגיד את מה שהוא רוצה. בן אדם שרוצה צריך להתפלל ולהביע את רצונו, וגם לנסח את רצונו ולהגיש את רצונו לאנשים. זה לא צריך להיות כל כך קל, מבחינתי, בשיטה שלי, צריך רק לרשום את זה, ואז יש מתשל אוטומטית שמברר מה בדיוק אתה רוצה. יכול להיות שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אבל מתשל אותך בצורה כללית מה אתה באמת רוצה. בעניין של ילד, ברור שמה הוא רוצה, הוא רוצה לראות את הילד. בסדר. טוב. טוב. טוב, אז בסדר, אז ערב טוב. תודה רבה.